יש הרבה התרגשות. בסך הכל הכרה גדולה, זה מעמד רציני בארץ שלנו. הרגשה נהדרת. חנוך בודין, ממשיך שרשרת מדליגי הלפיד במכביות, בן 27, נפצע מפגז במלחמת לבנון, בבחמדון, על כביש ביירות דמשק, ואיבד את ידו. שנה לאחר הפציעה החל לשחות, וכיום נחשב לאחד הטובים בעולם במקצועו. הוא שיאן העולם ב-200 מעורב אישי וב-100 מטרים גב, ובשני המקצועות האלה זכה במדליות זהב בבריכה האולימפית בסאול. המפגש הראשון שלנו עם ספורטאי מצטיין זה היה ערב משחקי סאול. עת עסק באימונים יחד עם נבחרת השחייה של נכי ישראל. חנוך בודין יוצא לאולימפיאדה השנייה שלו כשיאן עולם כפול ב-100 מטרים חפירה עם תוצאה של דקה 03.9 ו-100 מטרים חזה, דקה 20.6. נפצע במלחמת לבנון מפגז של מרגמה, והוא קטוע יד מתחת למרפק. לפני הפציעה כמעט ולא שחה, ולכן עמדת הזינוק שלו קשה מאוד. אתה מסביר את סיפור ההצלחה הזה של שחיית הנכים? מדברים על שיאים עולמיים, אלופים אולימפיים, דבר שלא קיים במקבילים שלכם. קודם כל זה השקעה. אני חושב שלוקחים את זה יותר ברצינות באופן אישי. חבר'ה כבר יותר מבוגרים, אחרי צבא, לוקחים את העניין יותר ברצינות, באופן אישי, ומוצאים יותר מעצמנו בלי דחיפה מבחוץ. כשהצעירים יותר צריכים יותר את הדחיפה מבחוץ, העניין הפסיכולוגי כשאצלנו קיים כבר כבוגרים יותר. הטקס זהה לחלוטין לזה של פתיחת המשחקים האולימפיים. אולם יש גם חידושים מרעננים. אחד מהם, משלחת ישראל. 61 ספורטאים וספורטאיות ב9 ענפי ספורט, ולכולם סיכוי סביר למדליה. סיום המשחה ל100 מטר חזה, אכזבה קלה. רק מקום שלישי לחנוך בודין מישראל, דקה 21.77. במקום הראשון גרגורי המון מאוסטרליה, בזמן של דקה 20.18. צר לנו, אבל שני משחי הזהב של בודין לא צולמו על ידי הטלוויזיה הקוריאנית. בסיכום זכה בודין בשתי מדליות זהב ושתי מדליות ארד. ושוב תמונות שצולמו הבוקר בחזרה להדלקת הלפיד במכבייה ה-13. 50,000 צופים באצטדיון ועוד רבים מול המרקע ילוו את הבחור הזה ביום שני. והוא רואה צד נוסף למטבע. נושא ספורט הנכים עולה על סדר היום. וזה חשוב לי, הוא אומר, חשוב מאוד, לי ולחבריי, לנבחרת ולענף. איך קיבלו את החברים שלך למשלחת בסאול, החברים שלך לענף השחייה? הייתה התרגשות עצומה, בשביל כל אחד ואחד זה כמו שהוא עצמו רץ. זו הרגשה שיוצא מכאן נציג אחד של כל ספורט הנכים בארץ. אני כחבר הנבחרת הישראלית בשחייה, וזהו, זאת הריצה של כולם. למעשה בשבילי זה שכל החבר'ה רצים, זאת אומרת כל ספורט הנכים נמצא על המסלול ברגע הזה במכבייה, וזאת ההכרה הגדולה ביותר שיכולנו לקבל בעקבות במיוחד השנה האחרונה. משודר במימון חברת גורי, יבואנית שמפו, נאות